הנה צבע אדום יש עכשיו. בוא נראה איפה ייפול הטיל. פלפוטיל רבק כן, בתוך השוק נפל כן, כן לא היה אף אחד, מזל בתוך השוק, זה הגרד בואו נפל הטיל נוי נדה, נוי נדה תודה בואינו, נוי נדה אוי אוי אוי, שוב מזל שלא היה שוב מזל שלא היה שוב כזה איזה יום היום? קסם, קסם, זה לא רצינור רגיל זה קסם, נפל פה, בול לא, 50 מטר מהם נפל, הייתי פה יאללה, יאללה לא להתקרב לשם, סלובי בואי נה, יכול להתפרק, להתפרק בעבור אני אלפה, תאמיני לה, אז אתה כל זה, תאמיני לי כולה זה צינור ארבע צול, מניאקים האלה לא, זה התפרק מפה לא הקסם? לא, הנה, הקסם באדמה, איזה קסם הוא תקוע שם עדיין, עכשיו זה התפרק בתוך השוק זה הקסם תקוע באדמה תעזור בבקשה את המקום הגעתי בין הראשונים לפיצוץ עכשיו הגיעו כוחות ביטחון בלגן אין לי אחת איכות שינוי